זעם בארגונים הרפורמיים בעקבות הפרסום של כתבנו מיכאל שמש הבוקר, שלפיו ראש הממשלה נתניהו החליט שלא יהיה שינוי בסטטוס קוו ברחבת הכותל, ונשות הכותל לא יוכלו להתפלל שם. נשות הכותל אמרו בתגובה שראש הממשלה נתניהו מדבר בשני קולות. בכנס הפדרציות היהודיות הוא הבטיח שוויון לכולם, אבל בחדרי חרדים הוא מבטיח שלא יעשה שום שינוי בסטטוס קוו. והתנועה הרפורמית אמרו, אנו בטוחים שראש הממשלה יעמוד בהתחייבותו וימנע מצעדים שחוללו קרע ומחלוקת בעם היהודי. גם במרכז צדק לנשים הגיבו ואמרו כי הם ימתינו למילתו של בית המשפט העליון. מזג האוויר, הלילה צפוי גשם מקומי בעיקר בדרום.